שני כבשים לעולה. זה בקורבן התמיד שלנו. כבשים, יש בזה שני פירושים, של בית הלל ושל בית שמאי. ככה ילקוט שמעוני אומר, בית הלל אומרים כבשים, לשון כביסה. לחבס. היינו, הכבש בא מלוכלך, באים עושים לו שטיפה. אז הצמר שלו עכשיו נקי, אין יותר לכלוך בכלל. זה מדרגה הכי גבוהה. בית שמאי אומרים, לא כביסה, אלא כבישה. מה זה כבישה? כמו מלפפון חמוץ. יותר קשה. יותר קל. יותר קל? כן, תכף נסביר. כי עדיין נשאר המלפפון מלוכים, הכנסת אותו, אז הוא רק משתמר כמו שהוא. הוא לא מתקלה. איך היו עושים את זה בעבר? אז פעם יש סיפור על הורדוס. אם אני לא טועה, זה היה על הורדוס. אחד מהמלכים, הקיצר, אז הוא רדף אחרי אישה אחת שהייתה מוצאת חן בעיניו, והוא רצה לאנוס אותה. והיא, איך אומרים, לא רצתה, אז היא קפצה מהגג ומתה. אז גם הגמרא אומרת, אז מה הוא עשה איתה? הוא כבש אותה. איך הוא כבש? הוא שם אותה בדבש. כן? הדבש הוא משמר את כל החלקים של הגופה, ואותו דבר גם עושים באבו כביר, רק לא עם דבש, עם ספירט. אם רוצים איברים, כל מיני זה, לשמור אותם, שמים בספירט, זה מקיים את האיבר עכשיו אחרי הרבה זמן. כן? רציתי להסביר מה זה כבישה. זה מתקשר עם הדבש של ראש השנה. עכשיו תראי איך זה מתקשר למה שאני מדבר. כבישה מלשון כבישת עוונות. כן. יש כזה דבר, נכון? אז יש לנו שתי שיטות. מה יהודי צריך לעשות? או כבית הלל, שזה הדבר היותר רציני, זה לעשות כביסה. זה מה, לקחת יהודי עם אבונות, ניקית אותו, עשית לו שטיפה. או שאתה עושה, איך אומרים, כבישה, שזה אומר ללמוד תורה, התורה היא רק מגנה עליך מבחוץ, ואתה לא ממש צריך להשתנות. כי הרי התורה היא כבר תעדן אותך מבחוץ, ואתה תישאר כמו המלפפון בכבישה, באופן איך ששמת אותו, ככה הוא. אבל מה, כיוון שיש לך את האור של התורה הגדול, אז אתה לא תגיע לכל מיני מקומות לא רציני, אבל אתה עצמך, אתה לא תשתנה. זה אחד העניינים. עכשיו, זה גם כן קשור לחתן וקלה. חתן, כתוב ביום חופתו, מוחלים לו על כל עוונותיו. אז האם מוחלים לו, הכוונה היא מנקים אותו בשמחה, מחבסים אותו, או האם, כמו בית שמאי, מתפקקים עוונותיו? מה זה מתפקקים? שמים אותם בבקבוק וסוגרים. זה ביטוי. ביטוי, תראו, זה ביטויים יפים. מתפקקים. היינו, שמים, סוגרים, יש את העוונות, לא העלימו אותם. עכשיו, זה דילמה מאוד מאוד קשה. אתם יודעים איך ב-770, השמחת תורה, או בכל מיני מקומות, ליד הרבי שמה, איך זה נקרא המקום? מכבסה. למה לקחו את המילה הזאת מכבסה? כי זה העיקר מה שחסידות מלמדת. זה לא, זה דברים עמוקים, תראו, זה אנשים קראו לזה, אבל זה לא סתם. זה קראו לזה בבית המקדש שם, ב-770, זה לא סתם הגיע כל מיני ביטויים, מכבסה. הרעיון הוא פה, שתבינו, כמו שחזל אומרים, מה זה כיבוס ומה ההבדל בין כיבוס לכבישה, שתכף אתם תראו שזה עניינים מאוד מאוד מהותיים. אז ככה, כדי להבין את זה, אתן לכם דוגמה לבן אדם, שהוא באמת עשה לעצמו מכבסה. כי אם בן אדם לא עושה לעצמו את הכיבוס הזה, אז דואגים מלמעלה שאחרים יעשו לו את הכיבוס. אולי אשתו תעשה לו. יכול להיות. ואם הוא יסתדר עם אשתו וגרם לה שהיא לא תעשה לו את המכונת כביסה של להפוך אותו ככה, אז אם יראו בשמיים שהוא לא עושה לעצמו ואשתו לא עושה לו כי הוא בסדר איתה, אז יביאו לו שהבוס בעבודה יעשו לו את זה. לא מוותרים על כביסה. לא מוותרים, שני כבשים לעולה.
תמיד יעשו לבן אדם את הכביסה אם הוא לא יעשה לעצמו בדרכי נועם, זה יבוא לו מהאישה או מהבוס מהעבודה או מאלף דברים אחרים. עכשיו, מה כל כך חשוב במכבסה הזאת בכלל, ב-770? יש הרבה פעמים שאתה נמצא שם בצפיפות כל כך גדולה, אז הבן אדם יכול לשאול את עצמו, למה אי אפשר לעשות עוד כמה אמריקאים מיליונרים, לא חסר, שיגדילו את 770, יקנו עוד כמה בתים שם. כן, הגדילו, אבל זה לא מספיק. גודלו האנשים, והיו גם בתקופה של הרבי, יכול עם העון והזה שהיה, היו יכולים לקנות את כל בורו פארק, לא, את כל קרונאיץ היו יכולים לקנות אם היו רוצים הגבירים. אז זה לא היה יקר כמו היום. היה יקר. אה, נכון, כי זה היה יהודי, אבל עדיין לא כמו היום. היום בכלל הנדלן שם בשמיים. הקיצר, הבנתם את הרעיון, למה אי אפשר לעשות כמו, לדוגמה, בבלץ? 5,000 מקומות ישיבה, לא בלגן. אחד עומד מתוך השני עמדים. ישיבה, רואים, כמו גדול כזה בירושלים, יפה כזה. או בגור, בגור יש בשתי קומות 10,000 מקומות ישיבה, יושבים מסודר. למה אתה צריך בלגן וכל הדברים האלה? אלא יש פה כוונה. זה לא סתם שהרבי המשיך ככה בצפיפות הזאת וזה, יש עניין שזה מכבס את הבן אדם. זה, בחסידות אומרים, אין כזה דבר שאתה תישאר, תגיד, כמו, זה מקום שלי. זה אני, שלי ורק שלי. בכל אופן, זה כן? נכון, עושים את זה וזה אחת הבעיות. אבל עושים ממייקים. עושים, זה אחד הדברים שמכונת הכביסה מנסה למנוע. להראות לך שאתה שום דבר, כמו עלה נידף ברוח, תסתגל איפה שאתה נמצא. בואו אני אתן לכם סיפור נפלא, אתם מכירות את הרב פנחס קהתי? כן? כן, ולא קוראים לו הרב בכלל דרך אגב, כי הוא לא כותב בספרים שלו, הרב פנחס קהתי. בואו נקרא, לא נקדים את המאוחר ונספר קצת על החיים שלו, הוא ניצול שואה, זה מאוד מעניין, הוא לא הרב בכלל. הוא היה פקיד בבנק מזרחי. והוא החליט בראש שלו שהוא רוצה להאהיב את המשנה על בני הנוער. ככה בן אדם קם בבוקר עם רעיון כזה. איך הוא יעשה שהנוער יאהב לקרוא משניות? ואז הוא ראה, יש מפרשים הקלאסיים של המשנה, מאוד קשה ללמוד אותם, ברטנורה, הרמב״ם, מאוד קשה להבין אותם. אז הוא לא ראה את עצמו תלמיד חכם, הוא החליט לשלם כסף ולקחת תלמידי חכמים שהם יכתבו את פירוש המשניות. ובאמת הוא שילם כסף ונתן קצת טיוטה ראשונית לכמה סוגים של תלמידי חכמים, והוא רואה שהם מחזירים לו את זה ממש ממש לא כמו שהוא רצה. הוא רצה משהו פשטני, והוא אומר להם, מה הועלתם במה שעשיתם? מה, הרמב״ם לא פירש טוב את המשניות? מה, ברטנורה לא עושה עבודה טובה, אתם נותנים פה פירוש למדני, זה לא מה שחיפשתי. אשתו, הוא יושב בבית עם אשתו, אז אשתו אומרת לו, תגיד לי, אם אתה כזה ביקורתי, ורואים שאתה יודע להגיד, זה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה לא בסדר, אולי אתה תכתוב בעצמך כזה ביקורתי. אז הוא הסכים לנסות, והוא כתב חיבור על משנה אחת, והוא העביר את זה לקבוצה של יועצים, להראות אם זה שווה או אם זה מדבר או לא, והייתה מזה התלהבות עצומה אצל היועצים שלו. ואז הוא החליט לכתוב עוד ועוד ועוד, והתחיל להוציא קונטרסים. זה לא היה אפילו, לא יודע, פה משניות קהתי יש לי בארון השני, זה לא היה ספרים אפילו. זה התחיל בתור קונטרסים, והחיילים בדגמח שלהם, היו שמים את זה בדגמח, במלחמות היו הולכים עם המשניות של קהתי, וקוראים ככה, וכל הדברים, זה היה, וזה כבש את כל העם. עד כדי כך זה כבש, שזה הגיע גם פעם, זה הגיע פעם אחת, אחד מספר שהוא הגיע לבבא סאלי. הבבא סאלי הקדוש, והוא פתח את הדלת, והוא רואה אותו שהוא עם משניות קהתי ביד. כי הרי מישהו באמת באמת גדול, והבבא סאלי היה תמיד חכם עצום, הוא לא מגיס בתלמודו. הוא לומד עם מה שיש, הוא לא אומר, אני לא פותח ספרים שמבארים, אני לא פותח אנציקלופדיה תלמודית, אני לא פותח זה, יש לי גאווה מכאן עד סוף העולם. אם יש, ובבא סאלי אמר, זה ספר טוב. זה ספר טוב מה שהוא כתב, זה צריך ללמוד. משניות קהת. עכשיו, תשמעו דבר יפה.
הוא הגיע פעם לרב אונטרמן. הרב אונטרמן היה הרב הראשי לישראל, שהוא עוד היה הרב של תל אביב, לפני שהוא היה הרב הראשי לישראל. אמר לו הרב אונטרמן, אתה מפריע. במה אתה מפריע? בכך שאתה לא נקרא רב, איזה ספר צורה יש לזה שהמחבר שמה לא מתאתר בשם הרב. אני אתן לך סמיכה לרבנות, ואיך אומרים, הוא היה מוציא סמיכה בלי בעיה, הוא היה ידע את כל התורה כולה עם כל המשניות, הוא לא הסכים, הוא לא הסכים. והוא אמר פעם אחת את אחד הדברים הכי הכי יפים. הוא אמר, אם זה ספר טוב, לא צריכים לו הסכמות. ואם זה לא ספר טוב, כל ההסכמות שבעולם לא יעזרו לו. זה לא יועיל כלום. היינו, כמו שרואים היום, הרבה פעמים יש ספרים. כל החצי ספר הסכמות, בספר עצמו אין מה לקרוא. לא מעניין, אין מה לקרוא. במילים פשוטות, מה שאנחנו רואים פה, זה דוגמה לבן אדם, דרך אגב, הוא היה לא חסיד חב"ד, אבל הוא היה מאוד אוהב את חב"ד, הוא היה גם כן שר ניגוני חב"ד, היה לו כישרון גם בשירה. פנחס קהתי, היה זמר גם. היה זה, שר, צמא לך נפשי, כל מיני שירים. והוא היה לומד חסידות בשופי. הוא ידע הרבה הרבה חסידות, הוא למד המון חסידות. וזה דוגמה לבן אדם שחיבס את עצמו. ואם בן אדם מחבס את עצמו, לוקח את עצמו, עובד עם החומר גלם שלו, לא מחפש מאחרים, הוא בהתחלה חיפש מאחרים, הוא הלך לאחרים, אולי אתה תכתוב לי את החיבור, אולי אתה תכתוב לי, הוא ראה שזה לא עובד, הוא קלט, שזה לא הכיוון. ואז אשתו אמרה לו, אתה תכתוב, אם אתה כזה יודע כל דבר. ושהוא התחיל, אז משם הוא לא הפסיק, הוא המשיך עוד ועוד ועוד, עד שהוא יצר את אחד מיצירות המופת הגדולות ביותר, שקרו בדורות האחרונים, והראיה לזה, שזה התקבל בכל תפוצות ישראל. אין הרבה ספרים כאלה, שהתקבלו בכל מקום, בדורות האחרונים. כי או יש כאלה ספרים של ראשונים, ברור, כל הזה, כל מה שכתבו, הראשונים, האחרונים, זה התקבל אצל כולם. אבל אנשים שכתבו בדור האחרון, וזה הלך בכל קצוות ישראל, אין כזה דבר, ועוד בספר הזה, הוא התעקש שלא יכתבו הרב. כי הוא אמר שכל התוארים וכל העניינים האלה, זה לא יועיל שום דבר. מה שיועיל זה רק אם זה יהיה ספר טוב. בדיוק, אם זה ייכתב, אם יהיה בזה את הפנימיות של כל העניינים.